יפה לו? לא. מה אתה עושה לו, אלין? תוריד לי את שלך שנייה. זוזי רגע. יוי. תביא את האוזן. יוי. תביא את האוזן. איזה אוזן, איזה אוזן. בואי תראי, פוטנה, תראי איזה אוזן. תראי איזה אוזן יש לה, תראי. חוצפנית. ראית את האוזן שלו? אני ככה, מה אני אעשה? אין לי קוקו אני כל הזמן חושף אוזניים. די. ראית? די, תהיה אדומה לי מספיק. קרה לכם פעם שבאמצע החורף רק האוזן חמה? ברור. רותחת, כאילו אדומה פצצות. אני הולך לקיות ומשפריץ מים על האוזן. אח הגדול, תודה רבה, יאללה. מה, איך, מה... באמת תודה, אח הגדול. יש מילה אחרת לתודה? עוד 10 דקות. שוקרן. בשעה. ספסיבה. ככה איזה שלמה, ככה ברקע, אחרונה, ככה... אלין, אני מבקש, גם ככה עשיתם אותי פה ילד כאפות. די, תעזבי את האוזן. אלין, אני אחשוף לך אוזניים, נשבע לך שאני אחשוף לך אוזניים. אתה לא מסוגל. אלין. אח! זה קר, נו! תוציא. אלין, אז כמה ימים אתה כבר הולך עם התחתון הזה? יש לי כמה כאלה. נראה לך שהלך עם אותו, אני מחליף בבוקר ובערב, ילדה. עוד נתת איפה זה היה? זה כמו ש... זה כמו שיצא פעם מהעיירה. ככה היית נראה עכשיו. כן. רובימה,